Bon, t'as préparé. Quand tu étais avec Chudo, comme ça, hein, bon, c'est là, hein, c'est fait quand même, même que Chudo m'a rappelé Kalai, je rappelle Kalai, Kotev, Mouvan Kedat, Rov Gdolé Israël, chez Bet Amikdash Kodem, le Malchut David. וזה ממש, זה כתוב כמעט על ידי כל גדולי ישראל, לא בגלל זה הבאנו את זה ספציפית בשידור. כן, אמרנו, זה היה דעת רבי עקיבא איגר, חתם סופר, הרב קלישר, הרב טייכטל, בקיצור, פשוט ברגע שפותחים באמת את הספרים, רואים שזה דעת גדולי ישראל האמיתיים. זה ידוע לכל מי שנמצא כאן בקבוצה, אבל החידוש היה שם בדברים של הרב גל, שזה אומר שחייבים לפרסם את זה. לא רק שחייבים לפרסם את זה, אלא שזו מצווה גדולה מאוד לפרסם את זה, כי ההמון טועים, פשוט טועים, בהבנה שלהם לגבי משיח. יש להם הבנה פשטנית שמשיח יבוא ויבנה את בית המקדש. אמת, חלק גדול מזה זה כתוצאה מהבנה משובשת בדברי הרמב״ם. והוא אומר שמי שבדור הזה אומרים אחרת, הם מחללי שם שמיים. והוא כמובן דיבר על הדור של לפני קום המדינה, הרבה לפני קום המדינה, 100 ומשהו שנה. ובאמת ידוע לנו שאותם גורמים שזה היה תפיסת העולם שלהם, הם פעלו נגד הקמת מדינת ישראל. אז מה שהיה יפה, מה שהיה טוב בשידור הזה, זה שהשידור הזה יצא החוצה מהקבוצה. וזורר דיונים, ומטבע הדברים, כשמתדיינים עם גורמים מבחוץ, אז אתה יכול לראות איפה יש קושיות, איפה יש שאלות. והשאלות האלה מעוררות תשובות. אז היו בדינמיקה הזאת כמה נקודות מאוד מעניינות שעלו, ואני חושב לתשובות לגבי השאלות האלה, יש ערך בפני עצמן, פשוט בגלל שזה שאלות שחוזרות כל הזמן. זה אותן קושיות, אותן טענות, וצריך לדעת איך להתמודד איתן, פשוט מאוד, צריך לדעת איך לענות. ולכן הייתי רוצה לעשות את השידור הזה, למנות, בוא נגיד, 3-4 מהקושיות הקלאסיות, ולהסביר איך, להסביר מה התשובה לגבי, כי בסופו של דבר נתנו את המשל הזה כבר כמה פעמים. בהתפתחות הלאומית של עם ישראל, גם העם עצמו יש לו מין מדרגות התפתחותיות כאלה. כמו שבן אדם הוא מתחיל, הוא לא מתחיל בתור אדם בוגר, הוא מתחיל בתור פעוט, נולד בתור פעוט, ויש דברים שפעוט לא יכול לעשות, ודברים שאדם מבוגר כן יכול לעשות. כשילד הוא פעוט, ההורים שלו דואגים לו, כי הוא עדיין לא ברמה התפתחותית, קוגנטיבית, פיזית מתאימה. אז הורים שלו אומרים לו, תראה, אסור להשתמש בסכין. נו, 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 אם אתה תפתח את המגירה של הסכין, נו, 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 זה מאוד מסוכן. הוא רוצה ללכת לשים משהו בחשמל, אז אומרים לו, לא, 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 נו, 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 זה אסור, זה מאוד מסוכן. עכשיו, האם זה באמת מסוכן כל כך? האם זה באמת, כשבן אדם מתבגר, אז הוא אומר, הנה, בוא תלמד, תלמד איך משתמשים בסכין, תלמד איך משתמשים בחשמל וכו' וכו'. ואז האיסורים, מה שהיה פעם אסור, זה כבר לא איסור, ועד רבה, צריך להשתמש. אותו דבר עם ישראל, יש כל מיני דברים שלפני, לא יודע מה, 1,000 ומשהו שנה, 100 שנים, אז אמרו, נו, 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 אסור להשתמש, וזה נשאר לנו בספרים. הדים של הדברים האלו, כי זה עוד לא היה הזמן. זה עוד לא היה הזמן, עברו הרבה הרבה דברים. אתם מתארים לעצמכם אדם בוגר, שאתם תראו אותו בגיל 40, הוא לא עולה במעלית, הוא לא משתמש בסכין ומזלג, הוא לא משתמש בחשמל. תשאלו אותו, למה אתה לא משתמש בסכין ומזלג וחשמל ומעלית? ההורים שלי בגיל, כשהייתי בן 4, אמרו לי שאסור, ואני מכבד אהביהם. בן אדם כזה הרי אתם תגידו שהוא מפגע. אתם אומרים לו, ההורים שלך לא התכוונו לנצח, שאתה לא תשתמש בכל הדברים האלה.
רק עד גיל מסוים, זה לא ברור לך? אותו דבר, אנחנו יש לנו את הבעיה הזאת בכלל ישראל. היו שלבים בהתפתחות הלאומית של עם ישראל שברור שלא היה אפשר לדרוש את הדברים האלה. למשל, זה לא רק בעניין בית המקדש שיש לנו את הדבר הזה. זה גם בעניין לימוד הקבלה ולימוד חלקים שלמים של תורת ישראל. אז לכלל, להמון עם, כשבקושי אנשים ידעו קרוא וכתוב, כשבקושי אנשים היה להם חשיבה ביקורתית מינימלית, זה היה בלתי אפשרי. בדור שלנו, נו, בקיצור, יש הרבה דוגמאות כאלה, זה לא הדוגמה היחידה. יש המון דוגמאות כאלה. והמקדש היא דוגמה קלאסית לדבר הזה. בכל מקרה, מה שרואים דבר ראשון, זה שקופצות, ברגע שאתה מדבר על המקדש, קופצות עליך שתי סיעות. שתי סיעות קופצות עליך, זה דבר מדהים. אחד, סיעה אחת צועקת עליך, רש"י אמר שהמקדש ירד מהשמיים. והסיעה אחרת צועקת עליך, הרמב"ם אמר שמשיח יבנה את המקדש. עכשיו, הליצנות היא, שהם שניהם סותרים, לפי ההבנה הפשטנית שלהם, סותרים אחד את השני. הם לא מתווכחים אחד עם השני. אין אצלם ויכוח. לא, הם חברים טובים אחד של השני. אנחנו שנינו מסכימים שהציונים הכופרים, הם לא הבנו את בית המקדש. אנחנו נחכה ונראה מי יבנה. אבל ברגע שמדברים תכלס, הם שניהם קופצים עליך. וזה תמיד ככה עם הקליפות. זה תמיד ככה עם הקליפות. גם אותו דבר יש לנו עם האויבים של עם ישראל מאז ומעולם. ברגע שיש לך, לפעמים זה כל מיני בריתות מוזרות כאלה, של כמו שהשמאל פה חובר עם הערבים הפונדמנטליסטים, החמאסים המוסלמים. הם אחד את השני הם יהרגו. הם יהרגו אחד את השני. אבל לצורך החבירה, לשנאה, למניעת הבניין, אין להם שום בעיה עם זה, זה שמים את כל ההבדלים ביניהם בצד. כשאנשים עושים ככה, אתה יודע שזה לא אמת. אתה יודע שהם לא באמת מאמינים, לא באמת מאמינים במה שהם אומרים, אלא שהם משתמשים בטיעונים שלהם כקרדום לחפור בו, רק בשביל, מתוך שנאה, מתוך רצון לבטל את האמת. וזו העדות הכי ברורה לכך שזה לא אמת. העדות הכי ברורה לכך שזה לא אמת. כי משתמשים בטיעונים האלה בשביל לבטל כל הקשבה לדעות יותר מפותחות. וכמובן שזה לדעות יותר מפותחות. כי מי שלוקח איזה חצי פסוק מרש"י ואומר זה רש"י מפורש, ולוקח איזה חצי סעיף מהרמב"ם ועל בסיס הזה מחליט החלטות לאומיות לכל עם ישראל, ולא על בסיס של ספרים של כל גדולי האחרונים. אז זה ברור שזה נקרא קליפה. כן, חברים, זה נקרא קליפה. בעל הסולם אומר שטחיות זה קליפה. ואיזו שטחיות יותר גדולה מזה יכולה להיות. אז כמו שאמרתי בתחילת השידור, אני רוצה לעבור על שלוש קושיות שעלו, ספציפיות, מהבחינה, זה לא רוצה לקרוא לזה הלכתית, כי זה עניינים שבעצם בסופו של דבר נוגעים לעניינים לאומיים, כמובן ההלכה נוגעת לעניינים לאומיים, אבל זה נוגע לעניין של פעולה לאומית כללית שאמורה להיות, והייתה גם בתחילת הקמת המדינה לא הוקמה סתם. אבל, אז הייתי רוצה לגעת בשלושת הנקודות האלה ולהסביר את הדברים, כי זה עלה בתור פוסטים, ולפעמים דברים שמוסברים בצורה מילולית הם הרבה הרבה יותר ברורים. דבר ראשון, השאלה של האם באמת מה שרש"י כותב, שירד בית מקדש מהשמיים וכו', האם הכוונה בכלל להלכה? אני רוצה לתת לכם כאן הוכחה שאפילו רש"י עצמו, אפילו רש"י עצמו לא התכוון לכתוב את זה כהלכה. זאת אומרת, אני רוצה להראות לכם הוכחה שרש"י בעצמו, רש"י בעצמו לא מקבל את הפירוש שלהם. והסיבה היא מאוד פשוטה. רש"י ידוע כאחד מהמפרשים של התורה, מכל המפרשים של התורה, מה שמאפיין את רש"י, וכל ילד פעוט יודע את זה, שהוא ידוע כקנאי הגדול ביותר לפשט. קנאי לפשט.
הרי רש"י אומר, בתחילת הפירוש שלו, לא באתי לפרש בכלל את התורה, אלא בדרך הפשט. זאת אומרת, רש"י היה ממש קפדן גדול, שהפירוש שלו של התורה יהיה להתאים אותו לדרך הפשט. עכשיו תגידו לי, איזה מין פשט זה שבית מקדש יורד מהשמיים? זה אמונה מיסטית. זה, לכל הדעות זה לא דבר שהוא כדרך הטבע. זה בכלל לא מסתדר עם הפירוש של רש"י. עכשיו, איפה אנחנו מוצאים את זה בצורה מפורשת? יש פסוק אחרי שיעקב, יעקב אבינו, אחרי שיעקב אבינו מתפלל, אחרי שיעקב אבינו חולם את החלום, הוא בורח מעשיו, מעשיו אחיו, והולך לבית לבן, הוא נמצא שם בהר הבית בעצם, הוא נמצא בהר הבית. אז כתוב בפסוקים, בראשית כ"ח, וישכם יעקב בבוקר ויקח את אבן אשר שם מרשותה, וישם אותה מצבה ויצק שמן על ראשה, ויצוק שמן על ראשה, ויקרא את שם המקום ההוא, בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. וכתוב, והוא קורא למקום, הוא קורא למקום, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. נכון? יעקב קורא למקום שבו הוא ישן, להר הבית בעצם. הוא קורא לו שער השמיים. עכשיו, מי מזדעק על הדבר הזה? מי מזדעק על הדבר הזה? רש"י בעצמו. רש"י בכבודו בעצמו. למה הוא מזדעק? כי כתוב בתורה שער השמיים. ומה זה שער השמיים? הרי לפי רש"י, זה לא כפשוטו. זה לא כפשוטו. זאת הסיבה שרש"י מזדעק על הדבר הזה, כי כתוב בתורה דבר שהוא כביכול משל. אז איך רש"י מפרש את זה? מפרש פה, וזה שער השמיים, מקום תפילה. מקום תפילה, לעלות תפילתם השמיימה. זאת אומרת, רש"י רואה לנכון להסביר לעם. להסביר לעם, אל תחשבו כמו החיצונים, כמו הנוצרים, כמו לא יודע מה, שלשמיים יש שערים. שער השמיים זה משל. למשל לבית תפילה, למקום תפילה, בכל שעה. ויש לנו את אחד מהמפרשים של רש"י, המפרשים הגדולים, המזרחי, הרי הם, שהוא מדגיש את זה עוד יותר. הוא אומר, מקום תפילה לא תפילתו לשמיים, והוא מבאר לנו למה רש"י כתב ככה. הוא אומר, שער השמיים דרך משל הוא. זה משל שער השמיים. כי אין השמיים שער ולא חלון ופותח חלון הרקיע. דרך משל בלשון חכמים, כותב הרי. בגלל זה רש"י כתב, הזדעק פה על העניין של שער השמיים. כי רש"י בעצמו בא להגיד של השמיים אין שערים. זה משלים. אז מי שאומרים שלפי רש"י בית מקדש ירד מהשמיים, זה ממש חילול השם. זה נגד כל תפיסתו של רש"י, של השמיים אין שערים. אז אם אין שערים, מאיפה ירד בית מקדש מהשמיים? מישהו יכול להסביר לי? למשל, משל רוחני, ורש"י בעצמו כבר מדגיש את זה בפסוק עצמו, שאל תחשבו שער השמיים שיש לשער. ואחר כך הוא מביא מדרש. ואז הוא מדגיש גם המזרח, הוא מדרשו, שבית המקדש של מטה מכוון כנגד בית המקדש של מטה, כנגד בית המקדש של מעלה. וזה רק בלשון מדרש. אבל בפשט אין השמיים שערים, וזה מקום תפילה. נו. אז רש"י בעצמו מתנגד לפירוש שהם אומרים משמו, שירד בית מקדש משם. נו, זה הבעיה עם השטחיות, זה הבעיה עם הקליפה. הקליפה, בעל הסלם, הקליפה שווה שטחיות. והתורה, צריך, נו, זה ההבדל בין... מי שלומד בעומק לבין עשרות אלפי קיצונים. אז מי שאומר שלפי רש"י, בית המקדש ירד מהשמיים, זה פשוט לא אמת. אז זה לגבי הדעה הזאת, ולפי רש"י זה לא אמת. לפי רש"י בעצמו זה, זה פשוט נגד דעת רש"י. דבר שני,
הטיעון השני שהיה, שכתוב י"ג עיקרים. כתוב בי"ג עיקרים. אני מאמין בביאת המשיח, אחכה לו בכל יום שיבוא, אם יתמהמה וכולי וכולי. אז אמרו, מה? הרב אלקלעי מכחיש את י"ג עיקרים של הרמב״ם? הרמב״ם אמר, מי שלא מאמין בי"ג עיקרים הוא כופר. זה בעיה שהמון, עמי ארצות הם לא יודעים את זה, המון העם לא יודעים את זה. ומה שהם קוראים לזה י"ג עיקרים של הרמב״ם, זה לא י"ג עיקרים של הרמב״ם. זה נוסח ששמו להם בסידור תפילה, ואף אחד לא יודע מי כתב אותו. אף אחד לא יודע מי כתב את הדבר הזה, זה נוסח אנונימי, של איזשהו מין קיצור של עיקרי האמונה לרמב״ם. וזה משהו עממי. כמו יגדל וכולי, כל מיני פיוטים ששמו בסוף התפילה. עכשיו זה נחמד, בסדר להגיד שקשישים בבית כנסת יגידו את זה, בסדר. אבל זה לא י"ג עיקרים של הרמב״ם, חברים. הנוסח הזה יחכה לו בכל יום שיבוא, גם אם יתמהמה, וזה לא י"ג עיקרים של הרמב״ם. עכשיו עד כדי כך, מי שמזדעק על הדבר הזה, האריזה, אמר בפירוש לא להגיד אותם, כי זה לא אמת. זה לא רק אני אומר לכם את הדבר הזה, פשוט כתוב בכתבי אריזה. שהנוסח הזה הוא לא אמת. שלא צריך להיות גם, אפשר לבדוק את זה בקלות. מי שרוצה את י"ג העיקרים האמיתיים של הרמב״ם, נמצאים בפירוש שלו על המשנה, בהקדמה לפרק חלק בסנהדרין. ושם כתוב פשוט אחרת. אז בואו נקרא את הנוסח ברמב״ם, ותראו שאין עם זה שום סתירה למה שאומר הרב אלקלעי. האמונה, יסוד האמונה ה-12 של אמונה במשיח, זה כן אמונה במשיח, ולהאמין שהוא יבוא. הדבר ראשון, הוא לא אומר מתי הוא יבוא, הוא לא אומר שהוא יכול לבוא בכל יום, אלא שהוא יבוא. כמו שהעיקר 13 זה תחיית המתים, וכולם יודעים שתחיית המתים, לשלב מתקדם באמונת המשיח. והרמב״ם מדגיש גם שהאמונה היא לא רק במשיח, אלא בימות המשיח. באופן כללי בימות המשיח. שמה שהרב אלקלעי בא ומביא, זה תוספת ביור על הדבר הזה. כמו הרב קלישר, שימות המשיח זה לא שניים, שלושה ימים, אלא זה תקופה ארוכה. זו תקופה שמתמשכת ויש לה שלבים וסדרים. כמו שאנחנו כבר רואים, שאנחנו כבר 100 שנה בתוך תקופה, שהיא לא תקופה רגילה, עברנו מתקופת הגלות, והתקרו תהליכים, קיבוץ גלויות, הקמת מדינה וכו' וכו'. ופשוט זה שלבים שיש להם סדרים, והחכמים גם ידעו בגדול את הסדרים הללו. שאחד מהם הוא שבית המקדש יהיה לפני ביאת המשיח. אוקיי? אז ימות המשיח באופן כללי זה התקופה שלנו, וצריך להאמין, אז בתקופתו של הרמב״ם היה צריך להאמין שזה יבוא. וזה כולל גם את קיום המדינה וקיום בעצם עצמאות ישראלית בארץ ישראל, שבהדרגה בהדרגה היא תהפוך להיות בניין שלם. זה אין שום סתירה, פשוט הרמב״ם רשם את זה בקיצור, קרא לזה ימות המשיח, מתוך ידיעה שיש איזושהי תורה שבעל פה בדבר הזה, אבל באותה תקופה של הרמב״ם זה לא היה כל כך רלוונטי להרחיב על הדברים האלה. אוקיי, אז זה דבר שני, אין שום סתירה בין הרב אלקלעי לרמב״ם, שום סתירה. יש סתירה בין האמונה ההמונית והמשובשת של ההמון עם, כמו שהם מבינים את הרמב״ם, לבין האמת. זה מה שיש סתירה. אז זאת הנקודה השנייה. נקודה שלישית, וזה שבאים אנשים אומרים, טוב, אז הרב אלקלעי אמר, אז מה אם הוא אמר? עכשיו, העניין עם השטחיים, שהם, היכולת תשומת הלב שלהם היא מאוד מאוד מצומצמת. הם יכולים לראות רק תמונה שלמה מאוד קשה להם לראות. כל פעם הם אומרים, אתה אומר, אפילו לפעמים לא אומרים, הרב אלקלעי, הם אומרים, אתה טוען, למרות שאנחנו רק אומרים את הדברים שמה שאמרו גדולי ישראל. אבל הם כאילו מבטלים הכי קטן, אז הם אומרים, הרב אלקלעי, זה לא הרב אלקלעי, זה הרב אלקלעי, והרב טייכטל, והרב קלישה, והרב ריצ'נזון, והרב רבי עקיבא איגר, והחתם סופר, והמלבין, והרוך לנר, והתפארת ישראל, בקיצור, כל גדולי ישראל אמרו ככה, אבל הם נוהגים לבודד, כל פעם לבודד את הטענה בשביל הפרד ומשול, שיהיה להם יותר קל לתקוף. אבל הטענה שלהם היא, טוב, אז מה? אבל
הרב אלקלעי הוא אחרון, והרמב״ם כביכול הוא ראשון, אז זהו, בזה הדיון מתבטל. עכשיו, הגישה הפרימיטיבית הזאת נובעת פשוט מחוסר הבנה עמוק מאוד, עמוק מאוד של התורה. והם פשוט לימדו אותם כלל שראשונים תמיד קודמים לאחרונים. אוקיי? זאת אומרת, אם יש משהו שכתוב אצל הראשונים, גם בגמרא זה ככה. לאמורה אין יכולת לחלוק על תנא. אוקיי? ראשונים קודמים לאחרונים. עכשיו, אז דבר ראשון, התשובה לזה היא מאוד פשוטה. דבר ראשון, כמו שהסברנו, יש הבדל מאוד גדול. יש הבדל מאוד גדול. בין מה הרמב״ם באמת חשב, מה הרמב״ם באמת כתב, או מה רש"י באמת כתב, למה שאתם בדור הזה חושבים, ההמון עם חושבים שהוא כתב. אוקיי? זה דבר ראשון. אז התשובה הראשונה היא שאני בטוח לחלוטין, מה זה בטוח? שלא יהיה להם ספק בליבם, שכל גדולי ישראל הללו הבינו מה כתב הרמב״ם יותר טוב מהם. זאת אומרת, רבי עקיבא איגר, החתם סופר, רש"י, סליחה, רבי, הרב אלקלעי, הרב טייכטל, הרב קלישר, בואו לא נהיה, כן, מטופשים, כן, הם הבינו את דברי הרמב״ם, ובכל זאת כתבו את הדברים שהם כתבו. אז יש, כשאנשים אומרים, הרמב״ם סובר, הרמב״ם חושב, זה לא הרמב״ם סובר, זה הקליפה שאתם למדתם בשטחיות והבנתם את הדברים, הבנתם לא נכון. זה, יש פער מאוד גדול בין מה הרמב״ם באמת כותב, לבין דרך הפילטרים של הטלפון שבור של ההמון העם, מה הם מבינים מזה. אז אף אחד לא חולק על הרמב״ם, חולקים על ההבנות שלכם ברמב״ם, שהן משובשות, הבנות לא נכונות. לגבי התשובה עצמה, יש דבר שרוב האנשים אפילו לא יודעים אותו. זה שהכלל הזה, הכלל הזה, שהראשונים קודמים לאחרונים, הוא נכון בדברים מסוימים, בדברים אחרים הוא לא, פשוט לא נכון. נכון בהלכה. בהלכה אין יכולת לאחרונים להשיג הראשונים, כי הראשונים הייתה להם השגה יותר גדולה בהלכה. אבל, בדברים כאלה שנוגעים לגאולה. מאחר והדורות שלנו יותר קרובים לדבר, וזה עניין שקשור לא רק לעניין הלכתי, לעניין של מציאות העולם. מציאות העולם. ההבנה של הדורות האחרונים היא יותר מתוקנת ויותר מלאה מאשר ההבנות של הראשונים. הראשונים אומרים את זה. אומרים אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. אז הרמב״ם כותב הקיבוץ גלויות, אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. אז אנחנו פותחים מספרי היסטוריה, אנחנו כבר יודעים איך זה היה. אתם מבינים? אנחנו כבר עברנו שלבים שהראשונים בעצמם אומרים שהם לא יודעים איך הם יהיו. כי אנחנו בימות המשיח. כבר 100 שנה ומעל 100 שנה. אז לקחת ספרים לפני 100 שנה וכתוב, או הרמב״ם לא, הוא כותב שהוא לא יודע איך זה יהיה. ואנחנו כבר בתוך זה. ולהמשיך ולהגיד, כן, אז אנחנו לא יודעים איך זה יהיה, זה חוכבית לא. וגם את זה, למשל בעל הסולם כותב במפורש. כותב את זה בהקדמה לספר הזו, הוא כותב, תדעו, הכלל הזה שאסור לחלוק על ראשונים זה רק להלכה. אבל יש דברים שבהם האחרונים יש להם מעלה על הראשונים. ובטח ובטח שהעניין הזה של כל סדרי הגאולה והמקדש, זה בטח ובטח מהעניינים הללו. זה דבר שלישי. במה ששייך להשלמת חלק המעשי של המצוות הוא להפך, שהראשונים נשלמו בהם יותר מהאחרונים. עניין איך לקיים את המצוות, זה העניין ההלכתי. מבחינת המעשה, ההלכה. אבל הנושא הזה של בית המקדש לא נוגע לעניין ההלכה. נוגע לעניינים, נוגעים לסדרי המציאות של העולם, של איך העולם מתנהג. מבחינת ענייני הגאולה נוגעים לעניינים שבהם לאחרונים יש מעלה על הראשונים. זה ברור לכל בן אדם בר שכל שיפתח את הספרים ויראה סדרים הרבה יותר מסודרים בספרים של האחרונים מאשר בספרים של הראשונים. זהו, זאת הנקודה השלישית.
ואני חושב שזהו חברים, אני חושב שהשידור הזה היה די מקיף, אז יישר כוח ושיהיה בוקר טוב.